טוב, אז נגיד משהו ממש קצר מפרשת שבוע, ואז השרביט אליכן. יש לי איזה שתי שאלות ששאלו אותי ככה בוואטסאפ, ואני אענה עליהן, ואז, או שאלה אחת ואני אענה עליה, ואז אתן, ואחר כך אני אשחיל גם את השנייה. אז נגיד רגע משהו קטן. בשבת האחרונה סיימנו בעצם את ספר שמות, קראנו את פרשת ויקל פקודי, ובשבת הקרובה אנחנו הולכים לקרוא את פרשת ויקרא, ויש מעבר מאוד מאוד מעניין מסוף ספר שמות לתחילת ספר ויקרא, ואני רוצה רגע שנתייחס אליה, ואז גם נתייחס שנייה איך זה בא לידי ביטוי בתקופה שלנו, ואיך זה יכול לבוא לידי ביטוי וצריך אולי לבוא לידי ביטוי בהורות, בימים כאלה של התכנסות שהם הרבה יותר אחד על אחד. אז נגיד רגע משהו. ספר שמות, אנחנו זוכרות מפרשות השבוע שספר שמות הוא מאוד מאוד גרנדיוזי, הוא מאוד הולך על הכל בגדול, המכות ויציאת מצרים וקריעת ים סוף ומעמד הר סיני, והכל כזה ניסים גדולים, ממדים מאוד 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 משמעותיים, דברים שהעין רואה והמוח מתקשה לקלוט ממש. וככה אנחנו עוברים את ספר שמות ומסיימים אותו בכמה פרשות שמדברות על בניית המשכן, ואז סיימנו לבנות את המשכן, שהוא לא מקום קבע, שהוא מקום שבו אנחנו אמורים לעבוד את הקדוש ברוך הוא באופן ארעי, בזמן שאנחנו במדבר, ואנחנו ככה, איזה כיף, איזה נוכחות, חשבתי יהיו איזה 7 בנות, אני ממש שמחה לראות אתכן. אז אנחנו מגיעות לספר ויקרא, וספר ויקרא נפתח בפסוק הזה: ויקרא אל משה וידבר עליו מאוהל מועד לאמור. ועל הפסוק הזה אני רוצה להגיד שני דברים שפרשנים אומרים, ואני רק מביאה אותם. אז ככה, אז אמרנו אחד שספר שמות עסק בדברים גרניוזיים, ואני רוצה להגיד שספר ויקרא הולך לדבר, תמיד תלמידים אומרים שספר ויקרא זה הספר הכי משעמם ללמוד אותו. למה? כי הוא בפרטים הקטנים ממש, במידות, בקורבנות, בפרטים הקטנים ממש של העבודה הרוחנית שלנו בתוך המקדש, בתוך הבית, שכבר הבית בנוי, תיקחו את עצמכם ואת עצמנו בכלל לתוך הבית שלנו היום, שאנחנו כבר בתוך הבית מתכנסות. בתוך הבית ספר ויקרא מדבר על העבודה הרוחנית שלנו פנימה. אז כבר לא עוסק ביציאת מצרים, בניסים גרנדיוזיים, בדברים שהעין לא יכולה לקלוט, ממש לא, ממש לא. בדיוק הפוך. עכשיו כשהבית בנוי, מה העבודה שלי בתוך הבית? זה דבר ראשון. דבר שני, רש"י מפרש מתייחס ומפרש את המילה, את הפתיח של הפסוק ויקרא, ואומר לשון חיבה, לשון שמלאכי השרת משתמשים בו, וקרא זה אל זה ואמר. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, רש"י מציין את זה ומביא את זה, הקדוש ברוך הוא משתמש לא וידבר השם אל משה, כמו שאנחנו פוגשים הרבה מאוד פעמים בפסוקים במקרא, אלא ויקרא אל משה, ורק אז וידבר אליו. אז רש"י אומר, למה ויקרא זה? למה לא וידבר השם אל משה? אנחנו רגילים את זה, זה לשון שאנחנו מכירים אותה מהכתובים, אז למה לא? למה לשון חיבה? כשאני רגע רוצה לדבר על עבודה רוחנית, כשאני רגע רוצה לדבר עליי ועליך, כשאנחנו רגע מתכנסים ואנחנו מדברים מתוך אוהל מועד, שימו לב, וידבר השם אליו מאוהל מועד. הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום. מה זאת אומרת וידבר מאוהל מועד? מה, הוא לרגע נכנס לאוהל מועד ומשם הוא דיבר? אז גם כאן אנחנו רגע רוצים להבין את מה שעומד מאחורי הדברים. ויקרא וידבר אליו מאוהל מועד, הקדוש ברוך הוא מתכנס כביכול למקום שקט, למקום פנימי, למקום שיש בו הרבה מאוד ריכוז, ושמה הוא קורא בלשון חיבה, ורק אחר כך מביא את מה שיש לו להביא, את מה שהוא רוצה לדבר עליו עם משה. לא ניכנס לזה אחר כך, אבל אנחנו מגיעים לעבודת הקורבנות וכן הלאה.
זאת אומרת, יש איזשהו מעבר מאוד מאוד משמעותי מספר שמות לספר ויקרא, והוא מעבר פנימה, התכנסות פנימה. אנחנו מתכנסים פנימה למקום מרוכז, מאוד מתאים לימים שאנחנו נמצאים בהם היום, מאוד מתאים לימים האלה. אז אנחנו עוברים מהבחוץ, מהגרנדיוזי, מהגדול, ומתכנסים פנימה, מתכנסים פנימה. כשאני רוצה להתכנס פנימה, כשאני רוצה לעשות עבודה שהיא אחד על אחד, עבודה שהיא עבודה פנימית, עבודה שקטה, אני חייבת להתחיל במילה ויקרא, אני חייבת להיכנס לזה מלשון חיבה. תכף נדבר על ההורות שלנו בימים אלה וכמה ויקרא יש לנו וכמה וידבר יש לנו, בסדר? לשים לב למעברים האלה, אבל אני רוצה להתחיל, השאיפה שלי היא להתחיל בויקרא, בלשון חיבה, ורק אחר כך לדבר. ואז אני אגיד רגע משהו בסוגריים, להתחיל בויקרא, להתחיל בלשון חיבה, יכול להיות במילים שאני בוחרת להגיד אותם, ויכול להיות במבט, ואני אגיד רגע משהו יותר מזה, למי שיכולה לעשות עבודה פנימית קצת יותר עמוקה, זו מחשבה של חיבה הרבה מאוד פעמים. זאת אומרת, הרבה פעמים כשאני רוצה לגשת לילדים, אני מזכירה לעצמי כמה אני אוהבת אותם, כמה הם חשובים לי, כמה באמת באמת גם להם קשה בימים האלה, ואז יוצא ממני ויקרא, יוצא ממני לשון חיבה, ורק אחר כך וידבר. קומו תעשו כלים, או תנקו את המגירה לפסח. זאת אומרת, אני חוזרת רגע לפרשה, עברנו מניסים גדולים, גרנדיוזיים, לעבודה פנימית. כשאני עוברת לעבודה פנימית של אחד על אחד, מתוך הנפש פנימה, אני רוצה וצריכה, וכדאי לי להתחיל אותה מלשון חיבה, כדי שבאמת היא תוכל לקרות שם, ולכן הקדוש ברוך הוא פותח בויקרא, ורק אחר כך בא וידבר. ואז עוד דבר אחד נוסף מפרשת השבוע, מהפסוק הזה ממש, ויקרא ואז וידבר. והרב זקס מעלה תהייה ושאלה ואומר, למה גם ויקרא וגם ידבר? נכון, רש"י אמר, פתחנו בלשון חיבה, ואני רוצה רגע להביא את הרב זקס לזה. הרב זקס אומר, ויקרא לשון קריאה. למה אתה נקרא עכשיו? זאת אומרת, אם קראתי לך, אני צריכה דווקא אותך. אם קראתי לך, אני צריכה אותך. אם קראתי דנה, בואי שנייה, ולא קראתי נועה, בואי שנייה, אז אני צריכה משהו מדנה. אז אם עבודה פנימית נקראת בתחילה בויקרא, זאת אומרת, הדבר שאני צריכה לשאול את עצמי, למה אני נקראת עכשיו? מה הצורך בי, מה היכולת שלי, מה אני רוצה לתת בתוך המקום הזה, ולא רק מה אמרו לי, מה רוצים ממני, על מה מדברים, מה צריך עכשיו, אלא השאלה, למה אני נקראתי? ויקרא אל משה, יש משהו, יש מסר, יש תפקיד שמשה צריך לפעול בתוכו. ואז אני לוקחת רגע את הרעיון הזה בסך הכל מפסוק אחד בתוך הפרשה, בטח שיש עוד הרבה מה ללמוד בתוך הפרשה, אבל מתוך הפסוק הזה אני רגע לוקחת אותנו לימים שבהם אנחנו נמצאות היום, ואז שני דברים. אחד, אנחנו לגמרי בהתכנסות פנימה, נכון, זה התחיל אפילו בימים הראשונים בוואו, כל כך הרבה דברים קרה, ותודה להשם, עוד ניסים גלויים קורים ויקרו לנו בעזרת השם, אבל לצד זה יש הרבה מאוד עבודה פנימית. כתבתם לי לא מעט, גם בקורס הזה וגם בקורסים אחרים. וואי, דנה, איך חוזרים לכל מה שלמדנו, איך מתרגלים את מה שלמדנו, הימים כל כך מורכבים, ההתמודדויות כל כך רצופות ממש, אין אוויר לנשום. ואז אני רגע אומרת, כן, בעבודה פנימית, בהתכנסות פנימה, כשכולנו כל היום בבית, חלקנו עם הילדים, חלקנו אולי חזרו, חלקם לשגרה או סוג של שגרה, העבודה הפנימית היא באמת, אחד, לעבוד על לשון חיבה, כי אני רוצה שמה שאני מדברת יתקבל ויש שם כעבודה פנימית, ושתיים, לנסות לברר למה אני נקראתי עכשיו. אז למה אני נקראתי עכשיו? יש שני שבילים שאפשר ללכת בהם. למה אני נקראתי עכשיו? אני, דנה,
מה העבודה שלי עכשיו בתוך התקופה הזאת, ההתכנסות הזאת. אני יכולה להגיד לכם על עצמי למשל שממש הבן שלי בלבנון וזה מורכב, ובא לי במילואים, והשני גם במילואים, אבל לא משנה, נדלג רגע על זה, אבל נגיד רגע משהו. שממש הסתכלתי על עצמי וכשלמדתי את הפרשה ואמרתי למה אני נקראת עכשיו, מה העבודה הפנימית שלי ממש, ושמתי לעצמי איזושהי מטרה וסימנתי לעצמי וזיהיתי שוואלה קצת משהו בשמחה שלי נפגע, ואמרתי דנה את נקראת עכשיו לשמוח, זאת העבודה שלך, את הולכת לעבוד על השמחה שלך לצד הדאגות וחוסר השקט והעומס כמובן וכל הדברים שכולנו חוות אותם במידה כזאת או אחרת, אבל כולנו חוות אותם. אז למה אני נקראת? אז מה העבודה שלי עם עצמי הפנימית בתוך העבודה הזאת שבה אנחנו נמצאים במקום השקט, המרוכז, התוסס גם לפעמים, האינטנסיבי. ושתיים, למה אני נקראת גם בתפקיד ההורי שלי. אז בבנות של הנחיית הורים, אז דיברנו בשבועות האחרונים על זוגיות ועל הורות ועל השפעות זוגיות על הורות והשפעות זוגיות על האינדיבידואל שלי, וההורות וההשפעות שלה על האינדיבידואל שלי ועוד ועוד ועוד. אז בתוך ההורות למה אני נקראת עכשיו? אולי אני נקראת לנוכחות מסוימת אחרת ממה שאני מכירה, אולי אני נקראת לשמחה יותר, אולי אני נקראת ללשון חיבה, קצת יותר לשון חיבה, אפילו מחשבות שהן מחשבות יותר של חיבה, גם אם המילים פחות יוצאות לי, אולי שלווה, אולי יכולת להיות נוכחת עם עצמי בתוך ההורות, או אני גם חייבת להגיד, לשים איזושהי כוכבית, אולי תכעסו עליי חלקכם, ויש לנו גם המון המון זמן פנוי לעבודה כזאת, בסדר? נכון, יש גם מלא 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 מה לעשות, וזה קצת לפעמים לוחץ ואינטנסיבי, ואיך אמרה לי מישהי, אני עוד לא מסיימת לפנות את הארוחת בוקר, אני מכינה ארוחת צהריים, אני לא מסיימת, אני כאילו רצה מדבר לדבר, אני לא מאמינה כמה זה אינטנסיבי, נכון, אבל יש לנו גם מלא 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 זמן פנוי, בסדר? במחשבה, זה לא תקופה של תוכניות, בדרך כלל זה לא תקופה של מחשבות כאלה ואחרות, אנחנו יכולות לעבוד עבודה פנימית, ובעצם לצאת מתוך המקום הזה, ולבנות, ולבנות את השקט שלנו, בסדר? לבנות את העבודה הפנימית שלנו. אז עד כאן פרשת השבוע, ועכשיו אני לגמרי פותחת לכן לשאלות. אני אענה רגע על שאלה שהייתה לי בוואטסאפ, דקה. אני מקריאה אותה של אחת הבנות, הוואטסאפ שלי כשאני מבקשת ממנו למצוא שם, אז היא כתבה שהיא בנסיעה, ואז אם יהיה לך זמן להתייחס לשאלה, מה עושים עם ילדה קטנה בת 2, עם חרדות ופחד שלא עוזבת אותי לשנייה אחת. גם לשירותים אני לא יכולה להיכנס, בלי שהיא בוכה מעבר לדלת, אפילו אי אפשר לקחת 10 דקות הפסקה לעצמי במהלך היום כדי לנשום רגע, ואז כבר הסבלנות אליה נגמרת, ואני לבד עם עוד ילדים קטנים. אז בוא נגיד על זה שני דברים, אחד מהצד של הילדה ואחד מצד של אימא, בסדר? מהצד של הילדה, בגיל 2 חוויית ההתקשרות הבטוחה עדיין לא מעוצבת, ואני מרגישה בטוחה, כשאני בעיניים שלי רואה את אימא שלי. אם אני בעיניים שלי לא רואה את אימא שלי, אני במצב לא בטוח, אני צריכה רגע לאחוז במציאות. איך אני אוחזת במציאות? אני מסתכלת על אימא שלי בעיניים, אני רואה שהיא פה, אני בטוחה. אני לא רואה שהיא פה, אני לא בטוחה. אז זה מאוד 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 מתאים לגיל, בטח ובטח במציאות שבה אנחנו חיים, לא יודעת כמה זמן, שבועיים וחצי, 3 שבועות אולי עוד מעט, שאנחנו חיות בתוכה. אז אחד, זה ממש ממש נורמלי, בסדר? זה לא מוזר, זה לא קיצוני וזה לא דרמטי. למה? כי ההבנה שחוויית ההתקשרות הבטוחה עדיין לא מעוצבת שמה, ולכן אני מרגישה בטוחה רק כשאני רואה את אמא. 2, אני רוצה בכל זאת לעשות איזושהי עבודה, והעבודה אומרת, אני רוצה ללמד את הילדה שלי היפרדות. בסדר? איך אני מלמדת את הילדה שלי היפרדות, וזה שאלות מאוד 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 חשובות, ואתם תפגשו אותם בנות של הנחיית הורים, וגם אם יש פה בנות מאימון קוגניטיבי, אני לא יודעת כל כך מי נמצאת פה, אבל אני רגע אומרת, אנחנו נפגוש אותם גם בדילמות יומיומיות, זאת אומרת, זה לא בהכרח בזמן מלחמה, יש הרבה מאוד פעמים ילדים שחוויית ההתקשרות שלהם לא בטוחה, גם בגילאים קצת יותר גדולים, שאנחנו מצפים שהם כן יהיו שם, בסדר? בחוויית התקשרות בטוחה. אז מה אנחנו
רוצות להגיד? אנחנו רוצות ללמד את הילד, ללמד את הילדה היפרדות. איך מלמדים ילדה היפרדות? לא נעלמים ל10 דקות, בטח לא מתגנבים החוצה, או מתגנבים לשירותים. למה? כי זה מערער את חוויית הביטחון שלי. אני לא יודעת מה קרה, ואז אני צריך להיות הרבה יותר ערנית. תדמיינו את עצמכם שמשהו נעלם לכם, אתם תתחילו לשים לב הרבה יותר לכל תנועה מהפחד הזה. אז אני מגבירה פחד אם אני מתגנבת, אם אני נעלמת, אם אני, רגע, דברו איתה, אני הולכת לשירותים, רגע, תעסיקו אותה, אני קופצת לסופר, ממש לא. אנחנו לא רוצים את זה בשום צורה. אני אגיד על זה גם עוד משהו ממש בסימן קריאה, אנחנו לא מפחדים מהבכי. זאת אומרת, אני מעדיפה שהיא תבכה ותדע מה קורה, מאשר שהיא לא תבכה ולא תדע מה קורה, בסדר? זאת אומרת, לפעמים אמהות אומרות לי, לא, אם אני אומרת לה איזה צרחות, את לא מבינה איזה צרחות, היא לא קמה, היא משתטחת, היא זה. לא נורא, אני מעדיפה. למה אני מעדיפה שהיא תבכה ותצרח ותשתתח? מכיוון שברמה הקוגניטיבית היא תבין מה קורה. אני לא אפתח אצלה חרדה, אז היא תהיה עצובה, היא תמרוד, היא תכעס, היא לא תרצה שזה יקרה, אבל היא תבין מה קורה, ויש לזה חשיבות מאוד מאוד גבוהה. אז אנחנו לא מתגנבים לשום מקום. אנחנו מתחילים בהיפרדות, שהיא היפרדות ממש מינימלית, לדקה וחצי, ואני מצהירה על ההיפרדות הזו. מתוקה שלי, אמא פה מעבר לדלת נכנסת לשירותים, את יכולה להמתין פה. ואני נכנסת לשירותים, אני לא צריכה לשירותים, אני ממתינה בשירותים, דקה וחצי, 2 דקות, ויוצאת, ואומרת לה, חסי השירותים, והנה יצאתי. אמא רגע הולכת למחסן, אמא רגע יוצאת לשכנה, לא משנה מה, אני סוגרת את הדלת, דקה וחצי, חוזרת פנימה. הבכי לא מפחיד אותי, הבכי לא מלחיץ אותי, אני ממש אפילו לא מתייחסת אליו. במה אני עסוקה? בלהצהיר מה הולך לקרות, דואגת שזה יקרה, והכי חשוב, עומדת במילה שלי, חוזרת אחרי דקה וחצי, חוזרת אחרי 2 דקות, אחרי כמה פעמים כאלה, חוזרת אחרי 5 דקות, כמה פעמים כאלה, חוזרת אחרי 6 או 7 דקות. זאת אומרת, אני מגדילה את טווחי ההיפרדות לאט לאט, כשאני שומרת על 2 עקרונות, בסדר? 2 עקרונות. עיקרון ראשון, אני מצהירה לאן אני הולכת ומתי אני חוזרת. עיקרון שני, אני נשארת יציבה, לא נבהלת מבכי בשום פנים ואופן. ואתם יודעות מה? עיקרון שלישי, עומדת במילה שלי. אני חוזרת כמו שהבטחתי, כמו שאמרתי, ואני גם מצהירה על זה גם כשאני חוזרת. ראית? אמא אמרה לך שהיא הולכת רגע לשכנה מאיה, הלכתי לשכנה מאיה וחזרתי. הנה אני, לא קרה שום דבר. בסדר? זה מאוד מאוד חשוב. זה באמת של איך עובדים עם הילדה. 2, אני אגיד, בחלק האחרון של השאלה היה, אני מרגישה שאני מאבדת כבר את הסבלנות, כי מאוד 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 קשה לי, ואז אני אגיד, כן, אם אני נגררת, נבהלת מהבכי, נגררת לקשיי היפרדות האלה, נמצאת שם ומנסה לתת מענה יותר ממה שיש לי יכולת לתת, אז אני כבר לא אם טובה דייה, אני מזכירה את העיקרון, אני עובדת בטוטליות, והטוטליות הזאת שואבת ממני, שואבת אותי ממני, והנזק לילדה שלי הוא הרבה יותר גרוע. למה? כי השדר לילדה שלי הוא גם מבלי שאני אגיד, ואולי זה נשמע ממש רע, אבל אני בכל זאת אגיד את זה רגע, השדר לילדה שלי, זה כל הזדמנות שתהיה לי לברוח, אני הולכת לברוח מפה. אני לא מסוגלת להכיל את זה, אין לי כבר כוח אלייך, אני לא מסוגלת לדרמות, לא בא לי על הבכי, ועוד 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 ועוד, והשדר הזה הוא הרבה יותר קשוח, הוא הרבה יותר פוגעני, ואני בשום אופן לא רוצה להיות שם. לכן, 1, לא לתת יותר ממה שיש לי. מה זאת אומרת לא לתת יותר ממה שיש לי? אם אני מרגישה שדי, אני מכתיבה היפרדות. אני אומרת עכשיו, אמא יוצאת לגינה ל2 דקות, ותכף אמא חוזרת, ואני יוצאת לגינה, ואם צריך, סוגרת חצי תריס מאחוריי, כדי שהיא תראה את הרגליים שלי, שהיא תראה שאני נמצאת, אבל אני לבד, ואני מתחילה לתרגל את ההיפרדויות האלה, נעזרת בכל מי שאני יכולה לעזר מסביב, ועושה כל מה שאני צריכה, כדי לשמור על עצמי
בטוב עד כמה שאפשר. נכון, זה לא מצב נורמלי, רובנו לא יוצאות לבתי קפה, או הולכות להשתזף על החוף, נכון, אבל עדיין יש לנו דברים שאנחנו יכולות לעשות עבור עצמנו. אם זה לצאת לשיעור ספורט כזה או אחר, אם זה לקפוץ לסופר לבד, או אמרתי לבעלי, מרגישה כמו בימי קורונה, אני כאילו בורחת לסופר מחפשת מה לקנות, אין סבון וקרם שלא ניסיתי, ואין בקשה שהבת שלי לא מבקשת שאני לא פשוט קונה, יאללה בואו נתנסה, מה כבר יכול להיות, כזה. בסדר, אז עושים את זה, וזו הבריאות הנפשית של חלקנו, ואחרות יזהו את הבריאות הנפשית של עצמן, ויתרגלו את המקום הזה. אז אני מקווה שעניתי, והאם יש לכם שאלות, שיתופים, משהו שאתם רוצות להביא מעצמכם, בשמחה. אז אני עונה רגע לשאלה בצ'אט, מה קורה כשאני אומרת לילד שאני יוצאת, שאני עכשיו יוצאת למרפסת לבד, והוא רודף אחריי לכל מקום בצרחות. שאלה מצוינת, אני אומרת שני דברים, אני אומרת דבר כזה, אתה זוכר? רגע, אני שמה אתכן על השתק רק בגלל רעשי רקע, כל אחת שצריכה יכולה להוריד, אז אני חוזרת ואז אני אומרת כזה דבר. אחד, אני מספרת לילד שלי, תלוי בגיל, לא ציינתי את הגיל נאווה, אז אני עונה רגע ככה, אבל בתוך המקום הזה אני ממש אומרת, בן 8, אמא צריכה להיות גם קצת לבד. אמא צריכה זמן לעצמה. והזמן הזה מאוד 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 חשוב לי, אתה יודע למה? כדי שאני ארגיש שיש לי כוחות, כדי שאני אוכל גם קצת להיות יותר רגועה, אפילו כדי שאני אהיה קצת יותר שמחה. אני גם חושבת שלכל אדם זה מאוד מאוד בריא לפעמים להיות גם קצת לבד, או הכי הכי חשוב, מאוד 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 בריא וחשוב, שאני אדע מה אני צריכה, ואני גם מספר לך מה אני צריכה. אז אני מספרת לך עכשיו מה אני צריכה. אני צריכה 5 דקות לבד, בגינה, במרפסת, בחדר שלי, מול טלוויזיה, מול מסך, עם ספר, לא משנה מה, ואני יודעת ובטוחה שאנחנו יכולים אפילו לשים סטופר, הוא בן 8, הוא יכול לשים את זה גם לעצמו בעיקרון, אבל נגיד ויש לו קשיים קצת יותר מורכבים מתוך המקום הזה, ובעוד 5 דקות אנחנו נתפגש שוב, אבל 5 דקות אמא רוצה להיות לבד. ואז את יוצאת למרפסת או נכנסת לחדר, סוגרת את הדלת, אומרת לו, אתה יכול לשים את הטיימר, שים טיימר, ובעוד 5 דקות אני יוצאת. בהתחלה, אז תחשבי שזה הולך להיות הזמן השקט שלך, יכול להיות שהוא ידפוק, יכול להיות שהוא ישאל שאלה, את לא תעני, את מצידי תעמדי מעבר לדלת 5 דקות, ואת תרגילי אותו לרעיון, שאמא צריכה משהו, והוא צריך לתת את זה לאמא. זהו, בסדר? הילדים שלנו רגילים להפוך. מה? זה עובד במצב כשהוא רגוע, אבל אם הוא בהתקף זעם ובאטרף מטורף, ודווקא ברגע הזה אני הכי צריכה את 5 דקות, אין לי, הוא לא נותן לי את זה, הוא יכול לשבור חפצים, הוא יכול לדפוק. רגע, אז שנייה, זה מאוד מאוד שונה מהשאלה ששאלת, בסדר? כשאנחנו מדברים על ילד בהתקף זעם, הוא לא רואה את הסביבה שלו, בסדר? ממש ברמה קוגניטיבית יש ניתוק מוחלט מצורך של אחר, ולא רק שיש ניתוק מוחלט מצורך של אחר, יש מטרה מאוד מאוד ברורה, והמטרה היא להחריב, בסדר? המטרה היא שמי שמולי, בדרך כלל מי שאצלי באימון קוגניטיבי ונמצאת פה מכירה את המונח קצת יותר טוב, אבל גם בהנחיית הורים אתם מכירות היינץ קוט, שמי שמולי ובדרך כלל זולת עצמי, בסדר? יסבול לפחות כמוני, אם לא יותר, בסדר? ולכן אני לא יכולה לקחת את 5 דקות האלה כשהוא בהתקף זעם. אין לי יכולת כזאת. כשהוא בהתקף זעם, אני רוצה להיות נוכחת ברקע, לא בתוך ההתקף, לא עונה, לא מדברת, לא מנסה להרגיע, אבל אני בטווח ראייה, בסדר? רחוקה, אבל בטווח ראייה, למשל, עושה כלים והוא בסלון, ונותנת לו להיות בהתקף זעם. התקף זעם עובר. אוקיי? הוא לא נשאר שם. הוא לא נשאר שם לאורך שעות. אם אני נשארת יציבה רגועה, לא עונה,
לא מדברת, לא מבעירה את השטח, עושה כלים, עסוקה במשהו אחר, משדרת הרבה מאוד יציבות, לא משדרת אדישות וחוסר אכפתיות, אלא יציבות, עושה את מה שאני צריכה לעשות, התקף הזעם יתקצר מפעם לפעם. אני עונה עכשיו לעוד שאלות ברשותך. איך עוזרים לי? יאללה, אני יכולה לשאול שאלה, פשוט הצבעתי ואני חייבת תכף ללכת להכיל אותו. כן, יאללה, לי. תודה. קודם כל, תודה רבה על מה שאמרת מקודם, גם לגבי השירותים, זה משהו שלקחתי לעצמי, אני רגילה ללכת לשירותים איתו כשהוא עליי, אז ממש היה אמירה חשובה, תודה על זה. יופי, יופי. ורציתי לשאול, אני עושה משהו לא נכון, ואני פשוט אשמח מאוד לדעת איך אני עושה את זה אחרת, מצאתי שאני הולכת איתו לגינות, ולפעמים יש שם ילדים יותר גדולים, ואז פתאום אני נכנסת לאיזושהי מגננה ולאיזשהו לחץ, ופתאום איזה ילד יכול לבוא ולומר איזה משפט מאוד קטן, והוא בן 4-5, ומבחינתי, והתינוק שלי בן 1 ו4 חודשים, ואני כאילו מאוד תורה איך אני לא מעבירה לו את החרדות החברתיות האלה, כי פתאום הוא יכול לבוא ולומר, לחטוף לו איזה משהו, או להגיד לו פיך, אתה לא יכול להיות פה, וכאילו אותי זה שובר, וכאילו מן הסתם שהוא לא מבין בכלל מה קורה ברמה הזאת, אבל אני חייבת לעשות איזה שינוי, ואני ממש אשמח לשמוע ממנו. זה שובר, ואיך את מגיבה על השבר הזה? אז נגיד, השבוע הלכנו לאיזה ג'ימבורי, ואז ילדה באה ולקחה לו משהו, אז אמרתי לה, חמודה, הוא היה עם זה לפני, אנחנו לא קוטפים, והחזרתי לו, כאילו היא החזירה לו את מה שהיא לקחה, וזה גם לימד אותו, כאילו בפעם הבאה שבאו לחטוף לו, שלא, אבל אם פתאום, אני מאוד תוהה כזה, כאילו פתאום נגיד ילד יכול לבוא ולקחת לו את המגלצ'ה, להגיד לו, אתה לא יכול להתגלץ פה, אז אני כאילו מאוד חלוקה באיך אני שמה, כאילו אני מרגישה שזה לא צריך להיות הגבול שאני מציבה, אלא ההורה שלו מציב, אבל הוא לא שם אותו, אז בוא נחלק את זה לשני דברים, בסדר? אחד, אני רוצה כאמא לחשוב מה הדבר שהכי חשוב לי שהילד שלי ילמד בהיבטים חברתיים. מה אני רוצה שהוא ילמד, אוקיי? מה את רוצה שהוא ילמד? שהוא לא צריך לוותר, אם בא לו משהו, כלומר, אם עכשיו הוא משתמש במשהו. אבל רגע, אני מקשה עלייך, ותקשיבו כולם, כי זה שיחה מאוד מאוד חשובה, אני מקשה עלייך, לפעמים צריך לוותר. נכון, אבל יש עניין של לוותר, ויש עניין שחוטפים לך, זה דבר ראשון. אבל לפעמים חוטפים לך, ואתה גם צריך לוותר. נכון, בטח עם ילדים גדולים ממנו. נכון. אני יכולה להגיד לך שעכשיו נגיד... אני לא רוצה ללמד אותו שהוא לא מוותר, כי אם אני אלמד אותו שהוא לא מוותר, כל פעם שהוא יצטרך לוותר, והוא יצטרך לוותר, כי הוא יותר גדולים ממנו, ויותר מתוחכמים ממנו, ורבים יותר ממנו, והוא יצטרך לוותר, מה הוא ירגיש? חוסר מסוגלות וחוסר... נכון, שהוא נכשל, חוסר מסוגלות, חוסר אונים, מה הוא ילמד על עצמו שהוא לא כל כך מסדר בחברה, אז למה שאני אלמד אותו שהוא לא צריך לוותר? לפעמים הוא צריך לוותר, את לא מוותרת, אני מוותרת כל הזמן. בדיוק בעלי אמר לי, הוא התחיל כזה לשים גבול לכלב שלנו, שהוא לא מרשה לו להיות על הספה, אז אמרתי לו כל הכבוד, ואז הוא אמר לי, לא נכון, לא כל הכבוד, במשפחה אנחנו חולקים, אנחנו ביחד, כאילו, קיצור, אני מסכימה. מה את רוצה ללמד אותו? לא יודעת. אז זה מאוד מאוד חשוב. אולי מסוגלות, אולי כאילו שיש לו את המקום לבוא ולהגיד עם משהו שהוא חשוב לו, ברור, בין 1 ו4 חודשים, אני לא מצפה לאיזה דבר שאותי. רגע, שנייה, הוא הבכור שלך, נכון? הוא היחידי, כן. הבכור. אז קודם כל, בסדר, בואי נרגע, הילד בן 1 ו4 חודשים, אבל אני לא מדברת עליו, אני מדברת רק עלייך עכשיו, בסדר? אצלו הכל סבבה, אין לו מושג מה קורה אצלך בראש, בינתיים, רק בינתיים. כשאת מדברת עלייך, וכשאת חושבת, את צריכה לעשות עם עצמך ברור מה אני רוצה ללמד את הילד שלי בהיבטים חברתיים, ובכלל, מה חשוב לי, אוקיי? אני לא הולכת לענות לך על השאלה הזאת, זו שאלה שאת חייבת לדון בה עם עצמך. איך את דנה בה עם עצמך אם אין לך שום רעיונות? את מתחילה לשאול חברות. מה נגיד הכי חשוב לכם? את אמא שלך, האחיות שלך, בעלך, לא משנה מה. מה נראה לך? את הולכת לעשות עבודה של סיעור מוחות, מה חשוב לך להעביר לו מסר אחד בלבד, לא 7,000 דברים, דבר אחד שאני רוצה שהילד שלי יהיה מסוגל לעשות, וזה בשום פנים ואופן לא לוותר, כי זה לא אמיתי, בסדר? בחיים כל הזמן מוותרים, ואוי ואבוי, אם אני אלמד אותו שאסור לוותר, כל פעם שהוא יוותר, הוא ירגיש שהוא קצת לוזר, בסדר? ושאוכלים אותו בלי מלח, מה שנקרא. אז אני לא רוצה את המקום הזה. אז אחד, את הולכת לעשות את הבירור הזה, ואחרי שתעשי את הבירור הזה, מה חשוב לי להעביר לו, מה אני רוצה ללמד אותו,
ואז נצטרך לחשוב ביחד, או תחשבי לבד, או מה שאת רוצה, איך אני מעבירה את זה הלאה. איך אני בעצם מלמדת אותו את הדבר הספציפי הזה. אוקיי? איזה תגובות שלי נדרשות שם, איזה אמירות שלי, מתי אני בכלל לא מגיבה, מתי אני מגיבה חצי קלאץ' וכן הלאה. אבל קודם כל, איך היא תעשי את הבירור הזה? הוא חשוב. אני לא רוצה לתת לך אותו, זה לא יהיה נכון. ולגבי הגינה וההתערבות ככה מול אבל זה אותו הילדים. דבר, זה קודם מתחיל בזה. אוקיי? קודם כל אני רוצה לדעת מה אני רוצה להעביר, אוקיי? ואז לפי מה שאני מחליטה, שאני חשוב לי שהילד שלי ידע או ירגיש או יבין או ילמד, אני גם מחליטה את מידת ההתערבות שלי ואת האירועים שבהם אני מתערבת, ואירועים שאני ממש לא מתערבת בהם. יש? יש, תודה. באהבה גדולה. אז אני רגע חוזרת לשאלה של ברכה, איך עוזרים לילדה בת 4 שמשתעממת מאוד ולא מצליחה להעסיק את עצמה כמעט בכלל? שני דברים, אחד היא בת 4, ולא כולם יודעות או יודעים להעסיק את עצמם, בטח ובטח כשמדובר בזמן אינסופי שבו אני צריכה להעסיק את עצמי. זה לא שהשארתי אותה לשעה ואז טוב, תסתדר והיא תמצא את הזמן של זה. הילדים שלנו כמעט 3 שבועות בבית, ומה כבר יש להם לעשות? אתם מצליחות להעסיק את עצמכם? אם לא היה לנו פסח על הראש, כמה הייתם מצליחות להשיג את עצמכם? כמה אפשר? אז קודם כל באמת, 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 זה זמן בלתי מוגבל, וזה אחד הקשיים המאוד מאוד בולטים בדרישה להשיג את עצמי. אז זיכרון אחד חשוב וממנו להתחיל. אם אני רוצה ללמד אותה להשיג את עצמה, אני מגדירה זמן ביום, שזה הזמן שבו היא מעסיקה את עצמה. למשל, אני קובעת איתה שבזמן, אפשר לא סביב שעה, אלא סביב תפקוד, למשל בזמן שאמא מכינה ארוחת צהריים, את משחקת ליד אמא במטבח או בסלון, אבל את משחקת לבד. או בזמן שאמא מכינה ארוחת צהריים, ובזמן שאמא מתקלחת, אם היא מסוגלת לשני זמנים כאלה ביום, את מוצאת לך תעסוקה. מה זה את מוצאת לך תעסוקה? בוא נחשוב על לפחות 3 דברים, לא צריך יותר מזה, שאת יכולה לעשות כשאמא לא איתך. פלסטלינה, חוברת צביעה, ואולי משחקים באייפד או במחשב, לא יודעת, 3 דברים שהם קצת שונים ומגוונים, או איך קוראים לו, וואי שכחתי עכשיו איך קוראים לזה, זה שעושה ספורט ביוטיוב, לא יודעת מה, הילדים שעושים איתו כל הזמן את הספורט, שכחתי עכשיו איך זה נקרא לזה, אז אולי ספורט ביוטיוב, אין לי מושג. אז אני מגדירה יחד איתה 3 דברים שהיא יכולה לעשות כשאמא לא נמצאת איתה, ולא רק 3 דברים שהיא יכולה לעשות כשאמא לא נמצאת איתה, אני מגדירה 2 זמנים, 3 זמנים, זמן אחד תלוי, בסדר? בהדרגתיות, שבהם היא עושה אחד מ3 הדברים האלה, וטווחי הזמן לא יכולים להיות יותר מרבע שעה, 10 דקות רבע שעה בהתחלה, בסדר? זאת אומרת, זה לא אם היא הלכה לנוח 2 שעתיים, וזה הטווח זמן שאת יכולה להעסיק את עצמך, אם היא לא יודעת לעשות את זה, אז אנחנו מתחילים ב7 דקות, עולים ל10, עולים ל12, עולים ל15, קפיצות של 3 דקות פחות או יותר, בסדר? סיוון, איך אני מצליחה בימים אלה לגרום לילדים, ילדי קשב, בני 11 ו-13, לארגן את יומם, שיהיו אחראים על סדר היום שלהם, נסחפת, משימות לימודיות, קצת קריאה, קצת לעזור נגיד בבית, ולא רק מסכים, לנקות האוטו, לבשל, לחבש, איך אני גורמת לשני בנים, בני 11 ו-13, להיות יותר טובים כנראה מבן הזוג שלי, ולתפקד וואו, אוקיי, אז שנייה בוא נעשה רגע פאוזה, אני לא, בסדר? חצי מזה לא. למה לא? כי מה שעד עכשיו לא עשינו בחייאת, עכשיו בזמן מלחמה, עם 0 סדר יום, עם לוז קצת משוגע, עם הזדקות לקינוח, עירותים ולא יודעת מה, שנמצאים באזור, אני לא מצפה לכל זה, אבל, בסדר או לא? יחד עם זאת, אני רוצה משהו מזה. למה? כי באמת המסכים לא בריאים, לא במינונים שהילדים צורכים אותם בימים אלה, לא בריא לנפש קודם כל, בסדר? לא בריא לעיניים, לא בריא לכאבי הראש שיכולים להתלוות לזה, אבל בעיקר לא בריא לנפש. ולכן, במקום להגביל מסכים, ולהגיד אתם רק 1.5 שעה, 2, 4 שעות במסך ביום, ואז בכל שאר הזמן,
יש מלחמות על איך להעסיק אותם ומה לעשות וכן הלאה. אני אומרת, אפשר להיות במסכים, או לא אומרת את זה, אבל נגיד, בתנאי ש, או בתנאי ש, או זה עובד עם עוד דברים. למשל, אתה חייב לעשות עמוד אחד בחוברת חשבון. ביום. תגיד לי מתי אתה עושה את זה. תגיד לי באיזה שעה, או בין איזה שעות, בין 2 ל-4, בין 1 ל-3, בין 12 ל-12 וחצי, עמוד אחד. ואז, אם קבענו בין 12 ל-12 וחצי, אני מזכירה לכם בנות של אימון קוגניטיבי, אם קבענו בין 12 ל-12 וחצי, זו מטרה אופרטיבית, ב-12 וחצי, אם לא קרה נשמה יקרה, אני מכבה את המסך, כי אתה לא עמדת במילה שלך. כשתסיים זה, תדליק בחזרה את המסך. אני לא נלחמת, אין פה אנשים, בסדר? מה יש? עבודה על עמידה במילה. מזה אני רוצה להתחיל. זאת אומרת, אני לא מדברת על יהיו אחראים על סדר יום וניקיון וזה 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 וזה, לא. יהיו אחראים, שימו לב למה שאני אומרת, על המילה שלהם. קבענו משהו? תעמדו בזה. אוי ואבוי, אנחנו לא יכולות לקבוע משהוים. בין 1 ל-2 זה, בין 3 ל-4 זה, 4 עמודי חשבון, 3 מגירות מטבח, 2 מקררים ו10 מקפיאים, אף אחד לא יעמוד בזה, גם אתם לא, בסדר? מה כן? אני קובעת איזשהו עיקרון, משהו. למשל, הבת שלי בכיתה ב' יודעת שהיא צריכה לעשות עמוד אחד בחשבון, וקצת קשה לה בקריאה, וחצי עמוד מאיזשהו ספרון כזה שיש לה, של קריאה. זאת המחויבות שלה, בסדר? כשהיא מסיימת את זה, יש לנו שעות, שזה המחויבות של כולם, אחרי השעה 4, כי לפני 4 כולם פה חצי כוח, ילדי קשב, לא ישנים טוב, בקושי קיים בבוקר, אז מ-4 מתחיל היום שלנו פחות או יותר, סתם, לא מ-4, מ-2, אבל מ-4 זה זמן של ניקיונות של פסח, אז כל אחד נותן מעצמו תפקיד שהוא בוחר, והוא מנקה, מה שהוא בחר הוא מנקה, בסדר? אז יש לי 2 עוגנים, בסדר? יש לי עוגן של תרגול בסיסי מינימלי, ויש לי עוד עוגן של עזרה ומחויבות כלפי הבית, אז אני מתחילה בזה, אז אני לא מלמדת אותם להיות אחראים על סדר היום שלהם, אני מלמדת אותם להיות אחראים על המילה שלהם, למה אתה מתחייב, תעמוד במילה, אני לא בוחרת בשבילך, אתה תבחר, תעמוד במילה שלך, מתוך הדבר הזה מתחילים ולאט לאט מגבירים, בסדר? שירה שואלת, כן, סיוון? אבל מה עושים בשאר הזמן? את מדברת על משימה כלשהי שצריך לעמוד בה, ועוד נגיד עוגן של כולם מנקים, ואז משהו לוקח משהו, אוקיי, אבל הדברים האלה זה, יש יום שלם. יש יום שלם, אז אני עונה לך על זה רגע. בתוך היום השלם הזה, חשוב לי שאת תדעי מה עוד את רוצה שייכנס שם, בסדר? יכול להיות שאת תחליטי על שעות מסוימות שבהן אין מסך, אוקיי? אבל גם אין מחויבויות, אבל אין מסך. יש כדור בגינה, יש גן שעשועים, יש לא יודעת מה, טיפוס על הרים, יש מה שזה, אבל אין מסך, אחד יכול להיות. זאת אומרת, חשוב לי שאת תחליטי מה את רוצה שייכנס ביום, אבל זה לא יכול להיות סט של מטלות שלהם. זה צריך להיות גבול עם מחויבות. אז גבול למשל אומר שעות מסוימות שיש בהם מסך, שעות מסוימות שאין בהם מסך, אולי, או טווח זמן במסך, גם אולי, אבל זה סביב גבולות, ו2 מחויבויות. אז מחויבות שלך כלפי עצמך, ומחויבות שלך כלפי בית. בסדר? אבל תעשי לעצמך משהו מאוד מדויק, זה חייב להיות מאוד מדויק. זה לא יכול להיות סדר יום, קריאה, משימות לימודיות, לעזור, בלה בלה בלה, לא. זה צריך להיות מאוד מאוד מדויק. אצלנו עשינו לוז, כל יום מה צריך לנקות לפסח. מגירות של האי, לא יודעת מה, מקפיא של מחסן, ממש כתבנו. ואין דבר כזה לסיים את היום הזה בלי שזה יהיה. אז אין מלא דברים באותו יום, ואין היסטריה, אבל יש משימה ליום, והחלוקה ברורה. ומה חשוב לי? חשוב לי שהם יעמדו במילה שלהם. שזה דרך אגב מה ששאלתם שאלות לתרגיל אינטגריטי שנדבר עליו, אבל אינטגריטי במהות שלו זה להחליט משהו ולעמוד במילה שלי. זה העיקרון הכי חשוב שיש, כי אחר כך כמעט בכל שיח שאני אעשה עם הילד שלי, אנחנו יכולים להחליט על משהו והוא ילמד שהוא עומד בזה. בסדר? למשל ילדים שרוצים נורא ללכת לגלידה גולדה כבר איזה שבוע,
ואתמול בערב היינו צריכים ללכת, אבל הזהירו אותנו מהמטח של 7 בערב, אז אמרתי להם, קבלו ביטול, ואמרתי, אם נוכל, נלך בבוקר. אז לפני שנכנסתי לזום, נתתי איזה 18 מטלות, כי גלידה גולדס שווה 18 מטלות, 18 מטלות, סתם לא 18, אבל לא מעט, שהם צריכים לעמוד בהם. הם לא עמדו בהם, אנחנו לא נלך לגלידה גולדה. אני אצא מהזום ותכף נראה מה קרה שם, אני אעדכן בהמשך. בסדר? אבל אני רוצה לדעת בדיוק מה אני מצפה שיקרה שם. יש? אני עוברת לשאלה הבאה כדי להספיק עוד בנות. אם בהתקף הזעם הוא פוגע באחים שלו או הורס חפצים, אז אני עוצרת את זה כמעט בכל דרך. איך אני עוצרת את זה? אם הוא פוגע באחים שלו, אני לוקחת את האחים שלו ומרחיקה אותם, אוקיי? אני לא מנסה לעצור אותו, אני מרחיקה אותם, בסדר? לחילופין, אם זה היה בכיתה, הייתי מוציאה את כל הכיתה. בסדר? החוצה ומשאירה אותו לבד בכיתה שיזרוק את הכיסאות, אוקיי? ולא מנסה לעצור אותו. אם זה התקף זעם, לא אם הוא כועס. התקף זעם זה זמן שבו האדם חווה ניתוק מוחלט מהסביבה שלו, הוא לא רואה ולא שומע, אין עם מי לדבר. אנחנו ממש יכולים לראות על ילד בהתקף זעם שהוא לא איתי, שלא משנה מה אני אגיד, הוא לא נמצא שם. אז את האחים שלו אני מרחיקה. חפצים זה תלוי. אם הוא בועט בדלת ולא קורה כלום לדלת, יקרה הרבה יותר מהר לרגל שלו, ככל הנראה, בסדר? לא בטוח, אבל ככל הנראה, אני מניחה לזה. אבל אם חלילה הוא עושה משהו שהוא מעשה מסוכן, אני מנסה להפעיל כל סמכות שאני יכולה להפעיל במבטים שלי, באמירה שלי, בכעס שלי, בלקחת ממנו את החפץ כדי לעצור את הדבר הזה. אם זה יותר מזה, צריך תוכנית עבודה שהיא יותר מאשר איך אני מגיבה לאירוע עצמו, צריך לעבוד עם הילד הזה קצת אחרת, אבל אני רגע אגיד משהו שאולי הוא חשוב. ילדים שמתמודדים, בסדר? הילדים מתמודדים, גם אנחנו וגם הילדים מתמודדים עם התקפי זעם, מאוד מאוד אני רוצה להגביר את יחסי הקרבה שלי אליהם. בסדר? ילד שמתמודד עם התקף זעם זה ילד שבחוויה שלו העולם עוין לו. והוא צריך להתגבר על העולם, וכל פעם שהוא חווה פגיעה, שאני אפילו לא מודעת אליה, זה יכול להיות אמרתי לבעלי איזה תזוזה של גבה, או אינהון, או לא יודעת מה, והוא קלט שאמרתי את זה עליו, או קשה היה איתו, או משהו כזה, והוא שמע את זה, ואז מתחיל התקף זעם. התקף זעם בבסיס שלו הוא פגיעה בעצמי, תמיד, אוקיי? אז בעיקרון ילד עם התקף זעם זה ילד מאוד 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 רגיש, וללא חוסן, ולכן אני רוצה לעבוד על החוסן שלו, אני רוצה לעבוד על מידת הביטחון שלו בי, כאימא, או בי, כאבא, או בנו, כאבא ואימא, בסדר? וזה לא כל כך איך אני אגיב להתקף, זה הרבה יותר איך אני אעבוד לא בזמן התקף, בסדר? וכשעובדים נכון על המקום הזה, אז זה עושה עבודה מדהימה, הרבה יותר מאשר איך מגיבים להתקף הזעם. שוב, זה איך שאני עובדת, אני יודעת שהרבה מטפלים עובדים אחרת, עובדים עם הילד על התקף זעם, אני פחות מאמינה בזה, בסדר? ואני רואה שברוך השם זה עובד. איך מעודדים שיתופי פעולה בכיף לניקיונות לפסח? לנקות לפסח, לא לכל ילד זה כיף, בסדר? יש ילדים שזה כיף, שהבת שלי עפה על זה, והבת השנייה שלי רוצה להרוג מישהו על זה, בסדר? אז זה לא חייב להיות כיף. אבל מתי זה יכול להיות, מתי יכול להיות סביב זה שדר של כיף? כשכיף לי. כשאני שמה מוזיקה, ואני עושה מזה, ואני עושה הפסקות באמצע לגלידה, או למשהו אחר, ואני לא מצהירה שיש לנו מלא מכות, ולא סיימנו, ובקושי התחלנו, וכולם כבר סיימו, ולא יודעת מה, ממש לא. אני אומרת, אנחנו עושים רק את זה, והיום נעשה רק את זה, ואיך אנחנו מתקדמים מהמם, ובנוסף לזה, אני גם מניחה איזשהו יעד, אם נסיים את זה ואת זה ואת זה עד יום חמישי, אז ביום חמישי אפשר אולי לעשות לא יודעת מה, בסדר? כל שנה שהילדים שלי קצת מבואסים מזה השנה, אבל כל שנה יש לנו נוהל כזה שאנחנו מתחילים לנקות לפני פורים אצלי בבית, ואנחנו מסיימים 1.5 שבועות לפני פסח. ואז בשבוע לפני פסח אנחנו בדרך כלל יוצאים לטייל וחוזרים ממש יומיים לפני ליל הסדר. זה מה שאנחנו בדרך כלל עושים לאיזה שבוע, דווקא 1 שבוע לפני פסח. אז תמיד זה היה אצלנו הטריגר לסיים לנקות, כי כולם רוצים צימרים או בית
בית מלון לאיזה שבוע לפני פסח, גם המחירים נורא זולים, וגם יש חמץ בכל מקום, שזה ממש כיף, וגם הבית נשאר נקי. אז זה היה תמיד איזשהו מניע מאוד מאוד טוב. השנה אין לנו את המניע הזה, אבל יש לנו גלידה גולדה, תודה להשם, עוד דברים דומים כאלה. אז באמת אנחנו הולכות למקום הזה. אז מה הכללים בתוך המקום הזה? אחד, שלי יהיה כיף, ממש, לייצר אווירה שהיא כיפית. 2, לא להניח את זה כאילו זה דבר מאוד מאוד קשה, ויש לנו מלא מה לעשות, ואנחנו לא מספיקים, ואנחנו צריכים לא לייצר היסטריה ולחץ סביב זה, זה לא נעים. זה נותן תחושה גם כזה של אני לא מצליח לעמוד בזה, אז למה לתת את התחושה הזאת? בשביל מה? זה מייאש מלכתחילה. 3, להגדיר ממש מה צריך לנקות כל יום, ולא להגיד, סיימת את המגירה, אז תעשה גם את המגירה הזאת, סיימת את הארון, אז תפנה לשידה, סיימת את השידה, אז אם כבר זה, אז בוא נסיים גם את החדר, לא יודעת מה. זה מייאש שכל פעם מוסיפים לי משהו, אז אם אני יודעת בדיוק מה אני צריכה לעשות באותו יום, ואני מסיימת אותו, ואז יש לי חופש אחריו, זה דבר מאוד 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 חשוב. 3, להניח מטרות, יעדים כאלה, שאם אנחנו מספיקים, אנחנו יכולים לעשות זה וזה. אם אנחנו מספיקים עד סוף שבוע, אם אנחנו מספיקים עד סוף היום, אם אנחנו כל אחת ומה שמתאים לה, ואז אני בטוחה שיהיה אפשר להתגבר על חוסר שיתוף פעולה, כי זה באמת הופך להיות נורא נורא כיף, אבל גם אני אשים כוכבית, לא לכולם כיף, וגם לקחת את זה בחשבון, בסדר? אז חלק מזה זה מחויבות, חלק מזה יכול להיות כיף, בסדר? וכמו שאני אומרת לבת היותר גדולה שלי, שממש סובלת מכל רגע של ניקיון, אני אומרת לה, אני מבינה, זה לא כיף, זה גם כנראה לא הולך להיות כיף, אבל את תעשי את זה, אוקיי? זה התפקיד שלך. אז או שתסבלי בזמן שאת עושה את זה, או שתדאגי ליהנות בזמן שאת עושה את זה. זה כבר קשור למה את תחשבי בזמן שאת עושה. אם את תנגבי את המגירה ותגידי, וזה עצבים, ולמה אני עושה יותר, מה כזה, אז את נורא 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 תסבלי, וזה ירגיש לך נצח. אבל אם את תנקי ותחשבי על הטיול שאת רוצה לעשות, או על הסמלה שבא לך לקנות, או לא יודעת מה, זה גם יעבור הרבה יותר מהר, וגם את לא תסבלי. אני בכל מקרה רוצה את המגירה נקייה היום, בסדר? זה גבולות מאוד מאוד ברורים, וגם עבודה על איך אני מנהלת את המחשבה שלי. את רוצה להרגיש שאת סובלת ולהתמרמר, רק את נפגעת מזה, בסדר? זה ממש משהו בעיניי ללמד את עצמנו וגם את הילדים. מה אני חושבת על זה? בנות של אימון קוגניטיבי מיומנות בזה, מה אני חושבת על זה? זה מה אני מרגישה כלפי זה. את המחשבה שלי אני יכולה לנהל. אז תנהלי את המחשבה שלך, בסדר? נכון, שרית, קוראים לזה רואי כי מצחיקי, אלופה, כל הכבוד. איך רותמים מתבגרים לנקות לפסח, הם לא עושים כלום, ואם הם עושים, אז זה בעצבים. אז עניתי על חלק מזה קודם, אבל אני רק אדגיש את המקום הזה, ואני אגיד, מתבגרים זה דבר האחרון שמעניין אותם, מה שמעניין אותם זה הם עצמם וקבוצת הוואטסאפ של החברים שלהם, ואולי משחק הכדורסל אם זה בנים ולא יודעת מה, מחויבות אחת, זאת אומרת, ממש הגדרה של תפקיד. אני לא רותמת אותם לניקיונות בפסח, אני מגדירה על מה הוא אחראי ועד מתי אני רוצה שזה יהיה, אני לוקחת לשיחה 1 על 1, אני מסבירה למה אני צריכה את הסיוע הזה, את העזרה הזאת, למה זה לא יכול לקרות בלעדיהם, שואלת אותם מה מתוך ברשימה הזאת הם מוכנים ורוצים לעשות, במה הם מרגישים שהם צריכים עזרה, זאת אומרת, שימי לב, אסתר, ובכלל, השיח שלי מתבגרים הוא שיח מאוד מאוד קרוב, ממקום של קרבה, ממקום של צורך, ממקום של רצון לעשות את זה יחד, בסדר? לא ממקום של את דבר כזה אתה עושה, כי אני רק מעוררת התנגדות, ובגיל ההתבגרות, הכיף זה להתנגד, בסדר? ובכיף שלי זה שלא יגידו לי מה לעשות, ואני אצטרך להתגבר, ואז אני אראה את כוח הגבורה שלי. אני לא רוצה לעבוד בכלל ממידת הגבורה, ובטח שלא ממידת הדין, רק מתוך חסד. תעשה איתי חסד, בוא נעשה את זה. תעשה איתי חסד, תגיד לי על מה אתה אחראי שזה יוכל לרדת לי מהראש, תעשה איתי חסד, בוא נעשה חסדים אחד לשני, בוא נתפנה ככה כך, בוא נחליט שאנחנו מסיימים ויוצאים, אם זה בנים לשווארמה, אם זה בנות לביוטי קר, לא יודעת מה, בסדר? אנחנו רוצים לרתום אותם לצורך האישי שלי, נגיד, לרצון שלי, לצורך שלי בשיתוף פעולה, בסדר? כזה, במקום מאוד מאוד רך ומאוד מאוד של חסד, לא לנסות ללמד אותם, בעיניי לפחות, שזה המחויבות שלהם, ומה זאת אומרת,
והם חלק מהבית, ובלה בלה בלה, אל תבזבזו על המקום הזה אנרגיה, בשביל מה? התוצאה היא שאני רוצה ליצור אותה, זה שיש להם מחויבות כלפיי, וכלפי הבית, זאת התוצאה, נכון? אני רוצה שהם יבינו שיש להם מחויבות. אז יש לי דרך אחת להגיד להם, סליחה, אתם חלק מהבית, מה אני עובדת אצלכם? לא עובדת אצלכם, למה שלא תעשו? גם ככה אתם לא עושים כלום, מה זה העצלנות הזאת? מה זה הבטלנות הזאת? איזה חוסר אכפתיות, בלה בלה בלה, וככה ללמד אותה מחויבות. זה לא עובד. זה לא עובד, כי זה בכוח הזרוע, זה לא מלמד מחויבות. מקסימום הצלחתי לגרום להם לעשות, יצרתי גם ניתוק בינינו, שזה הדבר הכי גרוע שאני יכולה לעשות עם מתבגרים. אני רוצה ללמד את המחויבות מתוך הצורך שלי בהם, ומתוך הרצון שלי בהם, ומתוך התחושה שלי כשיש שיתוף פעולה, והשמחה שלי כשיש שיתוף פעולה, וכמה זה מקל עליי, זאת גם מחויבות. אבל זו מחויבות שיוצאת מנקודה אחרת, בסדר? ככה בזה אני מאמינה, בטוח שיש מי שיחלוק עליי, וזה ממש בסדר. אני לא מצליחה עם נערה בת 15, לא הבנתי, אבל נראה לי שעניתי על זה עכשיו. אם אכן התקף זעם בא בדרך כלל אחרי הזעקה, אז הוא בלחץ, הוא בסטרס, הוא חווה פגיעה, כמו שאמרתי קודם, בעצמי שלו. ממש חווה פגיעה. אז הוא לא חווה מאדם, הוא חווה מסביבה. איבדתי את עצמי לרגע, נפגעתי מאוד, ועכשיו מה שאני עושה זה אני בהתקף זעם, אני חייב להחזיר לעצמי את השליטה. הרי מה קורה בהתקף זעם? אני מתעלל במישהו אחר, אני פוגע, אני שובר, אני צורח, אני משתלט על המציאות. מה אני עושה בעצם? אני מחזיר את השליטה אליי. למה? כי לפני 5 דקות, לפני 10 דקות, לפני דקה וחצי, הרגשתי שאין לי שליטה. למה? כי צחקו עליי, וזה קרה. כי זלזלו בי, וזה קרה, ולא היה לי שליטה על זה, כי הייתה אזעקה. גם. בסדר? אותו דבר. אוקיי, וואו, קרה לי בגן ילד שהיה בהתקף זעם וזרק כל הכיסאות להרמה בתוכו גן, בזמן חצר, מזל שלא היה אף אחד, נתנו לו להוציא את הזעם, שסיים אחר כך נרגף, סרגל את הכיסאות לגמרי. איך מלמדים את זה? כשלהורה בעצמו יש התקפי זעם, הורה צריך לבדוק מה הוא צריך לעבור, ממש תהליך אישי, לבנות את מבנה העצמי שלו מאוד יציב. הורה שיש לו הרבה התקפי זעם, זה הורה שלא סומך על עצמו, הורה שלא מאמין בעצמו, הורה שחווה שהעולם כלפיו עוין, מתנכל, שדברים רעים קורים לו, שהמציאות שלו יותר קשה משל אחרים, ועבור זה נדרש ליווי ונדרש טיפול, וכדאי לעשות את זה כדי לא להעביר את זה הלאה, וגם לא לחיות ככה, חבל. שמעתי שכדאי לעשות תיאום ציפיות ושיחה אישית עם כל אלה לגבי החוויה של ניקיון פסח, מה הוא אוהב, מה פחות, ומשם לצאת לדרך. לגמרי אפשר, יש ילדים שאפשר לדלג על זה, שהם יזרמו גם אם פשוט נעשה רשימה, והם ייקחו חלק ממה שהם, יבחרו מהרשימה מה שהם רוצים. אם את אימא שאוהבת לנהל סכנשים, שיחות נפש, והילדים שלך זורמים, תמיד זה טוב לדבר, הכל בסדר, אבל לא יודעת להגיד אם זה כלל. לא בטוחה שזה כלל, אני לא ניהלתי שיחות אישיות, אני אמרתי לאיזה מצב אנחנו רוצים להגיע ובאיזה תאריך, חילקתי את זה לימים, ונתתי לכל אחד לבחור מה מתוך זה הוא רוצה לעשות, בסדר? וכששניים רצו את אותה משימה, עשינו הגרלה. מה יוצא? למי? ומה שיוצא, אני מרוצה, וככה אנחנו עובדים, זה לא מחייב בעיניי, אוקיי? יאללה, שמחה, אני איתך. שמחה, את פה? כן. כן. רציתי ככה להתגייס הבת שלי היא 8.5, ואני מרגישה בתקופה הזאת, אולי זה יותר, כאילו תמיד זה היה, אבל צורך במסך מאוד מאוד גדול. עכשיו, לא רק צורך במסך, אני קצת יותר תארת, וכאילו, לנו בבית אין אינטרנט פתוח, יש להם ערוץ מהיר, והיא כאילו ממש בזמן האחרון, בתקופה הזאת, מאוד מבקשת יוטיוב. רציתי להסביר לה שזה לא משהו אנחנו מאפשרים אותו, כי זה משהו שהוא פתוח, ואין לה שליטה, ויכולים להיות שם גם דברים שהם לא טובים, אבל היא מבחינתה בסביבה שלה, שזה אומר בנות דודות, יש להם יכולת לשבת עם טלפון, עם טאבלט, אני עוצרת אותך כי את... רגע.
אני עוצרת אותך כי את מאוד מקוטעת, אני אנסה להגיד מה הבנתי עד עכשיו, ואם יש לך עוד משהו אז תכתבי בצ'אט כי זה כזה עמום. ילדה בת 8.5 שיש לה צורך מוגבר במסך בתקופה הזאת, בדרך כלל ערוץ מאיר פתוח לה, ועכשיו היא דורשת לראות יוטיוב. אמרתי נכון? זה מה שאתם שמעתם גם? כן. אוקיי, אז נגיד דבר כזה, לא יודעת מה היא דורשת ולא דורשת, פחות מעניין, אוקיי? אם יוטיוב הוא מבחינתי לא מסונן, לא מוגן, לא יודעת מה, רץ עד אין סוף בגלל שהם מעבירים ככה כל מיני סרטונים, ואני לא מוכנה לזה, ואני מחליטה שזה גבול שלי, אז אין יוטיוב, בסדר? אם אין לי בעיה כי זה יוטיוב קידס, וזה רק שירי, לא יודעת מה, ילדות, ואין לי מושג מה, אז אני מגדירה את זה לטווח זמן אולי מסוים, בסדר? אם התכנים לא, הם לא בשבילי, אז זה לא כל כך משנה מה היא רוצה. אין. לא, אין בעיה, כן, אז זה גבול. הבעיה היא שאני מתמודדת איתה, שזה מוציא ממנה התנהגויות מאוד מאוד שלא לא מאפיינות אותה. כאילו המון המון כעס. אז נגיד רגע, אז נגיד, אוקיי? מוצאים ממנה התנהגויות שמאוד מאוד לא מאפיינות אותה. אני אגיד רגע משהו, כשאנחנו מדברות על מסכים, אנחנו מדברות על התמכרות לכל דבר ועניין. כמו לסיגריות וכמו לחומרים כאלה ואחרים. זאת אומרת, ברגע שלקחתי את מושא ההתמכרות, אני תרלול, בסדר? אני משתגע, אני צורח, אני דופק את הראש, אני מדבר לא יפה, אני זורק דברים, למרות שזה מה זה לא אני, וזה מה זה לא מתאים לי, ואמא לי, כאילו, מה זה התגובה הזאת, מה קרה לה? כזה, בסדר? למה? כי ממש המוח צורך את זה, והוא מאבד שליטה כשאין לו את זה. לכן אני לא נבלת מזה, להפך, אני מסבירה לעצמי כאימא, שזו ממש תגובה התמכרותית, בסדר? כשמושא ההתמכרות נלקח, ולכן אני עוד יותר רוצה לשים לב כאימא לשעות ולתכנים, ואני רוצה להיות בזה מאוד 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 עקבית. למה? כי אני שמה לב שהבן שלי או הבת שלי מתחילים להינזק, מה שנקרא על אמת מהדבר הזה, בסדר? הם יוצאים משליטה, יוצאות מהמתנהגויות שלא שייכות להם, וזה לא מתאים. כשיצא משהו כזה מהבן שלי, זה היה לפני איזה שנה, אני ניטרלתי מסכים לחלוטין, אבל אני לפעמים בן אדם קיצוני, כאילו אני יכולה להיות קיצונית, אוקיי? בדרך כלל לא, אבל אם יש משהו כזה שאני רואה, אז אני על שתי ידיים לוקחת את הדברים האלה, וממש ניקיתי אותו מזה, זה היה 30 יום. בסדר? ממש כמו שמנקים מגמילה עד כדי כך, אז זה היה שבוע וחצי מאוד קשוחים בהתחלה, מאוד קשוחים בהתחלה, ואחר כך זה היה מדהים, בסדר? אז אני לא אומרת עכשיו לנטרל אותה לגמרי, זה לא זמן לעשות כאלה שינויים משמעותיים, בטח לא בתוך התקופה שאנחנו נמצאים בה, אבל כן ערנות מאוד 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 מוגברת, אנחנו כן מגבילים בזמנים, כן מגבילים בתכנים, לצמצם שעות, כי אם זה הפך להיות ממש התמכרותי, זה יותר מדי שעות. עבורה. זאת אומרת, יכול להיות שזה רק שעתיים, אבל עבורה זה יותר ממה שהיא צריכה לצרוך, אז לחתוך בשעות, למצוא גם תעסוקה אחרת, חברות, יציאות וכן הלאה, מאוד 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 חשוב. בסדר? יש? כן, ממש מהממות. תודה רבה. רק שמשהו כאילו, דנה, רק משהו שכאילו הייתי שמחה, כאילו זה משהו שהולך איתי, שאני חושבת, אני אומרת, זה לא יושב על איזשהו צורך, כאילו הבריחה הזאת, או כאילו אני מנסה לחשוב יותר עמוק, כאילו, למה יש... לא, אל תלכי לשם, לא. בריחה יכולה להיות בציור, בריחה יכולה להיות בקליי, בריחה יכולה להיות בלעשות עם אמא כדורי שוקולד מכל החמץ שנשארו, בסדר? עשינו השבוע כדורי שוקולד מוואפלים, ביסקוויטים, ביסקוטים, כל מה שהיה מתוק, עשינו כדורי שוקולד יצא דבש, ואז חילקנו אותם כמובן, כדי שאף אחד לא יאכל פה את זה, אבל בכל מקרה, בתוך המקום הזה, לא, אנחנו יכולים לנהל בריחה בצורה אחרת. אוקיי? אני לא רוצה את הבריחה להפוך להיות לתלות, לקושי, להתמכרות, ממש לא. זה לא פתרון. כמו שלהבדיל אלף אלפי הבדלות, מישהו יגיד, אני בורח לאלכוהול, יש לי צורך כזה בתקופה הזאת, או אוקיי, מה אתה מחליף צרה אחת וצרה אחרת? לא.
לא, ברור. לא, אני מנסה לשאול אם זה יושב על איזשהו מקום עמוק יותר, כאילו של, יש כאילו מה, מספיק דברים אם הצורך עמוקים, הזה יותר. אני גם מפחדת ואני גם משועממת וגם אוקיי. אני לא מכירה את המציאות וגם אני לא יודעת מה יהיה מחר, יש יותר מדי אי ודאות, אז אני במסך, זה הכי קרוב, הכי נגיש, הכי בשליטה הכי שלי נוח. וגם מאוד מעניין, אז כאילו למה לא? בסדר? אוקיי, יופי. בסדר. תודה רבה. באהבה גדולה, בנות יקרות, אני רואה שכבר אין שאלות, כיף ממש ממש לפגוש את כולכן, בעזרת השם אנחנו נפגשות שוב אחרי פסח, אז שיהיה חג שמח, בשורות טובות, ורק דברים טובים, 1000 חג שמח. נשיקות, חג חג שמח שמח. ובשורות תודה טובות, רבה. שהחיילים שלנו יחזרו לשלום בעזרת השם, יאללה, אמן. ביי ביי להתראות. ביי ביי.